בעזרת השם, בזכות הדבר תורה הזה, שהוא סוד תורה גדול, הקדוש ברוך הוא ישפיע שפע ממרום על כל האהובים והחביבים, ונזכה להידבק באמת, להידבק בהקדוש ברוך הוא, ולשפע ולהצלחה גדולה. אנחנו רואים בפרשת השבוע, אחד הדברים הקשים והלא מובנים. עומד יצחק אבינו ורוצה לתת את הברכות לעשו, שעשו היה רשע גדול, אבל מצד שני, עשו היה מתנהג בהרמומיות, ויצחק חשב שעשו הוא צדיק, ורבקה אמנו, שהיא קודש קודשים, עומדת ושומעת בדרך לא דרך. רש"י אומר, ברוח הקודש היא ידעה שיצחק אמר לעשו שהוא רוצה לתת לו את הברכות. והיא שומעת את זה, והיא עושה כל מה שהיא יכולה לעשות, להציל את הברכות מעשו ליעקב. וחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא במיוחד, בגלל הברכות ובגלל שיצחק לא יבין מה קורה, נותן ליצחק אבינו להיות עיוור. ויעקב אבינו הולך בדרך קשה ביותר, שיעקב הוא מידת אמת, בדרך שנראית לא אמת, ולוקח את הברכות. צריך באמת להבין את כל העומק של הדבר הזה, של הברכות שיצחק רוצה לתת אותם לעשו, ורבקה לוקחת אותם ליעקב, ויעקב הולך בדרך לא דרך ולוקח את הברכות. מה העומק של כל מה שקרה בעניין הברכות, שמאותו יום של הברכות יש שנאה גדולה בין יעקב לעשו, שנאה תאומית, הברכות החשובות האלה שיעקב לקח אותם. צריך להבין את כל העומק של העניין הזה בין עשו ליעקב ורבקה, מה העומק של הדברים. אז אולי אפשר לבאר ולומר, כתוב בזוהר הקדוש בפרשת השבוע, שמתי שיצחק אמר לעשו, וברכך לפני השם, באותו רגע שהוא אמר יצחק את זה לעשו, נזדעזע כיסא הכבוד. כיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא נזדעזע, מתי שיצחק אומר לעשו, אני אברך אותך לפני השם. ואומר חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אם יוצא הנחש מאותם כללות, וישאר יעקב בהן, הקדוש ברוך הוא אמר, מה, הנחש יצא מהכללות וישאר רק יעקב עם הכללות, באותו שעה נזדמן מיכאל, הוא בא לפני יעקב והשכינה עמו. הזוהר הקדוש אומר דבר מפחיד, שבאותו רגע שאמר, יצחק אבינו לעשו, ואני אברך אותך לפני השם, נזדעזע כיסא הכבוד. הכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא הזדעזע. והקדוש ברוך הוא אמר, מה הנחש יצא מהכללות, ויעקב אבינו יישאר לבד עם הכללות, ואז מיד מיכאל המלאך הלך ליעקב אבינו, לעזור ליעקב אבינו בכל מה שיעקב אבינו עשה. אז אולי אפשר לבאר ונסביר את הדברים בעזרת השם. ידוע שהקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו כוח של כל הברכות כולם. אחרי שאברהם אבינו עמד בעשר ניסיונות, הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם אבינו את כל הכוח של כל הברכות. ולא רק לו הוא נתן את הברכות, נתן לו גם את הכוח להעביר את הברכות הלאה. מה זה הברכות? הברכות זה הכוח הגדול של כל העולם, כל הכוח של הברכות היה ביד של אברהם אבינו. השם ברך את אברהם בכל, השם נתן לו ברכה של הכל, שכל הברכות, כוחות של הברכות, היו בידיו של אברהם אבינו. ואברהם אבינו הלך והעביר את הכוח הזה ליצחק אבינו. ויצחק אבינו הלך ורצה להעביר את הברכות, לתת כוח לעשו, כוח עצום של כל הברכות כולם. ומה היה תמון בתוך כל הברכות האלה שיצחק אבינו רצה לתת לעשו, מה היה תמון בפנים? אלא ידוע שיעקב אבינו היה גלגול של אדם הראשון, ועשו היה גלגול של הנחש, ורבקה אמנו הייתה גלגול של חווה. וידוע מה שאומרים לנו חז"ל, אומר תרגום אונקלוס, והיה עשו איש יודע ציד, תרגום אונקלוס אומר, והיה עשו גבר נחושירחן. ומה פירוש נחושירחן? נחוש, היה לו ציור של נחש על הירך שלו. מתי שעשו נולד, היה לו, אומר אונקלוס, צורה של נחש על הירך שלו חרוטה. אם כך, עשו היה הגלגול של הנחש. רבקה אמנו הייתה גלגול של חווה, רבקה הייתה גלגול של חווה, וכך אנחנו רואים, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו, סופי תיבות חווה. רבקה אמנו הייתה גלגול של חווה, עשו היה גלגול של הנחש, יעקב אבינו היה גלגול של אדם הראשון.
אם כך, מה רצה עשיו לעשות? עשיו הלך בהתנהגות של הנחש. מה הנחש עשה? הלך בהרמומיות ופיתה את חווה. אותו דבר מעשה עשיו, כמו הנחש, הוא הלך בהרמומיות ופיתה את יצחק אבינו כציד בפיו, שהוא הצדיק והוא הקדוש ולא מגיע הברכות. מה רצה לעשות יצחק אבינו? יצחק אבינו חשב שעשיו הוא הצדיק, והוא יוציא אותו מהגדר של הכללה, ורצה להעביר לו את הברכה. איזה ברכה להוציא אותו מהכללות שהקדוש ברוך הוא כילל את הנחש, שעשיו הוא הגלגול של הנחש. ורבקה אמנו הייתה הגלגול של חווה, וחווה היא עשתה את הקלקול של הנחש, ששמע לנחש, ואכלה מעץ הדעת, והכילה את אדם הראשון מעץ הדעת. ואז מה עשתה רחל, מה עשתה רבקה? רבקה הבינה שכל המלחמה שלה פה זה מלחמה שעשיו הוא גלגול של הנחש, הוא רוצה לצאת מהכללות שהקדוש ברוך הוא כילל את הנחש, ואם יצחק אבינו יברך אותו, הוא יוציא אותו מהכללה של הנחש, שהנחש יצא מהכללות, וישאר רק יעקב אבינו עם הכללות, וישאר יעקב אבינו עם הפגם הגדול של חטא עץ הדעת. לכן רבקה אמנו שהייתה גלגול של חווה, הלכה במסירות נפש גדולה, וסיכנה את עצמה, ואומרת ליעקב, עליי כללתך בני, הכללה שלך של אדם הראשון זה עליי, זה על חווה, אני אחראית על זה, להציל שהנחש שזה עשיו, שעל הירך שלו, כמו שאומר התרגום אונקלוס היה מצויר, הוא נולד עם ציור של נחש על הירך שלו, להוציא שחס ושלום הנחש לא יצא מהכללות, וישאר עם הברכות, ויעקב אבינו יישאר עם הכללות שהקדוש ברוך הוא כילל את אדם הראשון. לכן דווקא רבקה במסירות נפש שלך, תיקון של חווה לקחת את הכוח הזה ולהוציא את יעקב אבינו ולהציל ולתקן את החטא של אדם הראשון שאכל מעץ הדעת, ולא לתת חס ושלום לנחש לנצח, לצאת הוא מהכללות, ולכן רבקה אמנו תיקון של חווה מסרה את הנפש שלה, יעקב אבינו מסר את הנפש שלו והלך לקחת את הברכות בדרך לא דרך, ועשיו נחרט חרדה גדולה, כי הוא הבין שהוא הגיע עד לקצה האחרון לפני שיצליח לצאת מהכללה שהקדוש ברוך הוא כילל את הנחש, וברגע האחרון רבקה אמנו הצילה את יעקב אבינו והצילה הצלה גדולה את כל עם ישראל, והצילה את הכל שלא חס ושלום הנחש ייקח את הברכות ויצא מדין ארור ויצא לדין ברוך. ולכן העניין של הברכות הוא עניין גדול ביותר. העניין של הברכות שבפרשת השבוע ויתן לך אלוקים מטל השבוע משמני הארץ, זה לא סתם ברכות רגילות, אלא זה ברכות קדושות, זה ברכות שיש בהם את השורש של הקלקול של חטא עץ הדעת וחטא אדם הראשון, שזה החטא שהביא קלקול, וכל החיים שלנו ביום יום זה רק תיקון שמתקנים את מה שאדם וחווה חטאו ואכלו מעץ הדעת, וכל מה שנשתלשל מזה וכל מה שקרה מזה זה התיקון של הדבר הזה. אם כך, רבקה גלגול של חווה תקנה את זה, יעקב אבינו תיקון של אדם הראשון הלך במסירות נפש לתקן את זה, ועשיו שהיה גלגול של הנחש ברגע האחרון עם כל העורמה שלו כמו הנחש, נכשל ונפל ולא הצליח להשיג את מבוקשו ואת זממו, את אשר זמם, לקחת את הברכות, לצאת מכלל ארור שהשם כילל את הנחש ולהיכנס לכלל ברוך ולהשאיר את כל הכללות על אדם ועל חווה ועל כולם. יהי רצון שהסוד תורה הזה והדברים הקדושים האלה יהיו לתועלת כולנו, שנזכה לשפע, לברכה, לשמחה ולהצלחה ולסייעתא דשמיא הגדולה.